ועכשיו לסיפור מקומם, מרצה במכללה האקדמית תל אביב יפו משווה בשיעור אקדמי בין ממשלת ישראל לגרמניה הנאצית ומכנה את שר החינוך נפתלי בנט פשיסט. כתבנו לענייני משטרה ומשפט לירן לוי, אתה מביא את ההקלטה הבלעדית הזו. כן, כמה חבל שאנחנו צריכים לפרסם הקלטה כזאת דווקא היום בערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, אבל כנראה שזה בלתי נמנע. דוקטור עופר כסיף, אז גם מתחבר כמובן לדברים שהוא אמר ותכף נשמע את ההקלטה. דוקטור עופר כסיף, שאנחנו כבר שמענו בהתבטאויות חריפות שלו בעבר, הפעם מתבטא לאחר המבצע, לאחר בעצם הדברים, סוף שבוע שהיה באז, סוף השבוע האחרון והקודם. בואי תשמעי איך הוא מדבר על חיילי צה"ל, ומה שאנחנו נשמע עכשיו זה בעצם מתוך קורס שהוא מלמד, שנקרא פוליטיקה השוואתית, כאמור במכללה האקדמית תל אביב יפו, סטודנטים שנה א', הנה הדברים. יש בגבול עזה טבח של חפים מפשע, חלק מנכבד ורוב האנשים שנרצחו ונורו על ידי צלפים, זה אנשים שלא היו חמושים ולא סיכנו אף אחד. וירו בעל פה במטווח ברווזים, כי בשיח הישראלי שממשלת ישראל הנוכחית יצרה, זה לגיטימי להרוג ערבים. ככה מתדרדרים בתיאור למה שקרה בגרמניה לפני 80 שנה. זאת בדיוק, זה בדיוק התהליך. זה בדיוק התהליך, ככה לפחות מה שהוא אומר, סטודנטים זוהמים ממש, והוא מבהירים שהם לא שילמו כסף ללימודים כדי לקבל הרצאות מכפישות כאלה ושטיפות מוח כאלה נגד חיילי צה"ל, דבר שהוא בהחלט חמור. הוא לא עוצר כאן. והשוואה לגרמניה הנאצית, לא פחות. ובדיוק לא פחות לגרמניה הנאצית, הוא כבר, לא פעם ראשונה שהוא עושה את זה, הוא כבר השווה בעבר את החוקים שמעבירה ממשלת ישראל לחוקים שהעבירה הממשלה הנאצית. בואי תשמעי איך הוא תוקף בחריפות את שר חינוך נפתלי בנט, ויותר מזה, איך הוא מתייחס לארגון הטרור חמאס, לעומת זאת, איך הוא מכנה את הארגון להבה, שכולנו מכירים, ארגון הימין הקיצוני להבה. בואי תראי את ההשוואה שהוא עושה, מקומם. מה שהיה אתמול לא מביך אתכם, תגידו לי, נדבר בהכללה, שלא אף אחד לא יראה את זה. מה שקרה בסוריה, מאוד מביך אותי. מאוד מביך אותי, מה שקרה. בסדר, שנייה. יש מנגנון של שקר גם. זאת השטיפת מוח. השטיפת מוח היא של אנשים כמו שר החינוך, פשיסט בכל, על פי כל הגדרה. חמאס הוא מפלגה פוליטית. חמאס הוא מפלגה פוליטית. אפשר להגיד, זה לא רלוונטי. זה לא, המגמה של להבה, זה לעשות השמדת עם. לא רלוונטי מה המטרה של חמאס, וכולנו יודעים מה המטרה די מוצערת של חמאס, אבל כן היה מאוד רלוונטי לומר מה המטרה לכאורה של ארגון להבה. באמת כן. דברים מאוד מקוממים. שהוא קורא לחמאס מפלגה פוליטית, כן, לא פחות. כן, מפלגה פוליטית לא פחות. הוא מדבר על שטיפות מוח, בינתיים נשמע שמי ששוטף את המוח זה הוא, וכאמור, שוב, לא בפעם הראשונה. בואי נשמע מה אומרים בעמותת ארגון, אם תרצו, על הדברים האלה. הנה. הדבר הזה לא יכול להימשך, לא ייתכן שסטודנטים מממנים ומשלמים על שיעור באקדמיה ומקבלים שטיפות מוח, מקבלים הסתה בשיעור. הגיע הזמן שהדבר הזה ייפסק. על זה בדיוק יושב הקוד האתי, וזה בדיוק הדוגמאות שמראות למה הוא צריך אותו ולמה הוא צריך להתקיים כבר מחר. כן, לירן, מה אומרים לך על הדברים האלה באקדמית תל אביב יפו? אז הם מוסרים בתגובה שאנחנו לא מכירים את האירוע, כשיועברו אלינו כל הפרטים, נפתח בבירור, האקדמית תל אביב יפו לא מסכימה עם רוח הדברים שנטענו בכתבה, אם יוכחו כנכונים, אנחנו כמובן יום-יום נמשיך לעקוב ולראות, הם הרי עכשיו שמעו שזה נכון, נמשיך לעקוב ולראות איך והאם הם מטפלים בדבר הזה שדרוש טיפול. כן, בהחלט מקומם, לירן לוי, תודה רבה לך על הסיפור הזה. תודה לך.